אז היום בהדרכה הזמנתי את לין, ברוכה הבאה לין. תודה רבה. ואנחנו נחלק את ההדרכה בעצם לשניים, גם אני אראה לכם איך אני עושה חלק מהדברים, וגם לין תתנסה כדי שתוכלו לראות שזה לא כזה מפחיד ואפשר לעשות הכל לבד. ובעצם אנחנו נתרכז בדגשים הכי חשובים שדיברנו עליהם בשיעור בנושא אור בוגר. כמובן אם יש לך שאלות, את לא בטוחה, לא משהו, אז תשאלי את זה, מאוד חשוב. כן. אוקיי. הוא ממש קרמי עדין, אבל הוא לא כבד. הצבע שלו נראה חזק, אז אני צריכה להשתמש בממש מעט חומר. אוקיי, ואז לחייך. חיוך, כן, נהדר. תסתכלי במראה, את רואה ממרכז תפוחי הלחיים? אה, אוקיי. אוקיי, באזור הזה אני שמה, אבל עכשיו אני צריכה למזג אותו החוצה. Mm-hmm. שהוא לא יהיה כתם. אוקיי, mm-hmm. חייכי. ממרכז תפוחי הלחיים ולמזג אותו החוצה. עכשיו, את רואה שנניח הקמטוטים האלה, mm-hmm. זה לא ידגיש אותם. כן. אני יכולה לעלות פה, כי זה ייכנס בפנים וזה עדיין ייראה טבעי. Mm-hmm. אוקיי? אני יכול, הכמות זה לפי בחירתך, מה שאת אוהבת, עניין של טעם.